אני לא מתבייש להגיד, מלחיץ אותי, מלחיץ אותי פחד מוות. קח אותי עכשיו להילחם מול הנוח ובוטות פה. רק אל תכניס אותי לחדר ניתוח. בשמחת תורה התחילה המלחמה, קראו לי מצב 8 להגמר פה ביצר. לא הרגשתי מאוד משמעותי, פסתי כן לעשות משהו משמעותי יותר. ואז אמרתי, אולי עכשיו זה הזמן לתרום כליה. לפני כבר כמה שנים חשבתי שאני רוצה לתרום, וראיתי פרסום על חייל שנפצע במלחמה שמחפש תרומת כליה. אני מפקד פלוגה בגבעתי. בשמחת תורה תופסים קו קרוב למודיעין עילית, ופשוט מקבלים החלטה לדור דרומה לעוטף. איך שפרקנו מהכלים, לקוח שלי, שאני בראשו, נזרק רימון. הרימון התפוצץ עליי, פגע לי ברסיסים בפה לגוף תחתון, פינו אותי, ואחרי 5 ימים בערך, כליות שלי מתחילות לקרוס. אתה גבום על כיסא גלגלים, אשתך צריכה לקלח אותך ולהלביש אותך ולנוע לך נעליים. קשה מאוד. החלטתי שזה עוד מלחמה בשבילי. יצאתי בקמפיין ענק למצוא את התורם. חוץ מלשכוח לנו דואר לכל בית, הכל. כן. זה הראשון. ואז התחילו לשתף, תגיד, תראה. צינו את המצין, קרב אחלה, וחיים הוא נפצע קשה בתחילת הלכים, לקוק לתרומת כליה. ואז מתאם את ההשתלות הודיע לי. איתן חוזר, פותח את הדלת ואני רואה את העיניים שלו מהירות למרחוק. עברנו את הוועדה. אימא, בניתוח הם הרגו אותו? מי? אביחי? כן. כן, הניתוח זה לשני חדרים נפרדים, ואז מוציאים את הכליה מאבא בחדר אחד, לוקחים אותה מהר מהר לחדר השני, ומכניסים את זה לאביחי. למה צריך מהר? הכליה לא רוצה לחכות הרבה זמן בחוץ. נורא לא מרגש פתאום, יש לך כאילו פנים, ובן שלי שאל אם הוא יוכל לראות את אביחי. אם אביחי ירצה לראות אותם, לא ירצה, הוא מעשי גם אותם. אבל יש לך מה להגיד לי? מחכים לסבור אתכם, מחכים לפגוש אתכם. יגעת לבתי חולים? לא, עדיף לחזור עכשיו לשדה הקרב ולא להיות פה. בטח, מה זה? על הפעם. תקשו, תביא לי שתי חביות של תישו, חפשו בבקשה. תלית תפילין שלך. איתן, איפה תלית? אפו. יצאת מצרים. חולצת הלבנות זה קשור למעמד? שלי, כן. יום גדול. נכון, אם תהיה פעלים, יש לי שם, אחד, שמיריך. נכון, נכון, נכון. קצת אני בהרגשה שאני שמרתי לו את הכליה שלו. ועכשיו אני מביא לו את זה. נורמלי, נורמלי. אלגנטיות. יש פה אחריות. כי בן אדם אשכרה עצר את החיים שלו, זה לא תרומה אדם, בוא. פותחים לך את הגב, מוצאים לך את ה... כן, זה לא... צריך רגע להתאפס. זה עוד יותר מחייב אותך. ואני אוהב את זה. אתה מפחד גם? לא. לא מפחד? לא. זהו, הוא לא מפחד. את מפחדת. קצת. זה להביא חיים. ברמה פשוטה. בעוזד שלך, ואתה לא יודע מה יצא מזה בסוף. ממש כמו הריון ולידה. עכשיו פעם זה לא עליי. פאפה עליך. איזה מת. אתה את הדגל? כן, בטח, כמו זה. איך היה? רגישת. יהיה טוב, זאת השם, יהיה טוב. אין שום סיבה שלא יהיה טוב, זאת השם, יהיה טוב. נכון? נכון.
עכשיו נשאר כבוד שאני מספיק טוב בשביל לקבל את הכליה, ואני מקווה שאני אקבל עם זה כמה אמות מידה של המוסר שיש לך. מוסר כליות אומרים פה. שמענו ש400 אנשים ניסו לתרום כליה, אמרתי, איזה עם, איזה עם. צעד מטורף. בשמחת תורה הלכת והצלת הרבה יהודים. טוב שלך, תגלגל אליי, תגלגל אליי ככה. יש לי אפשרות לעשות טוב שהוא טוב מאוד גדול. יכול לתת לאביחי חיים, המשך חיים טובים, מאושרים, עם אשתו, עם הילד, עם עוד ילדים שיהיו. אני רוצה לעשות את זה. חשבתי איך... איך תוכלו להיזכר בנו? אבל לא נשכח. לא, שבת בעיניי זה היום הכי חשוב בשבוע, אז כל פעם שתקדשו את השבת, תזכרו בטוב שעשיתם. וזהו, אני באמת מודה לכם. תודה רבה. יברכך. יברכך השם. שם השם, אדוני. יברך אדוני וישמריך. יאיר, אדוני. מה שמרגש בסיפור של אביחי זה שהוא נתן את עצמו לעם ישראל. ראוי, מגיע לו, שיוכל להמשיך לחיות חיים טובים. איזה גלגל הזה, זה מטורף. לרגע מישהו צריך שאתה תציל אותו, ולרגע אתה חייב שיצילו אותך. ובלי לחשוב פעם, כולם כאילו ניסו.